אני חושב שרק הנשים אשמות. למה? יש לנו 50% נשים פה בארץ, למה הן לא בוחרות? רק נשים. הנשים מקופחות. למה? בגלל שהן נשים. כנראה שהכישורים של הגברים יותר טובים משל הנשים. אולי גברים חושבים שהם יותר חכמים מנשים. שהן מפחדות, אולי, להיות פוליטיקאים. אני חושבת שיש לעומת העבר די שוויון ואין לי בעיה עם זה. אני חושבת שזה לא כל כך חשוב נשים או גברים, זה חשוב בני אדם ומה הם יודעים, מה הידע שלהם ומה הם יכולים לתרום למדינה. אני בעד שנשים יהיו בפוליטיקה, שיהיו יותר נשים בפוליטיקה. מה צריך לעשות? לא יודעת, שנשים חזקות צריכות פשוט להיכנס ולעשות את מה שצריך. איזה שינוי יהיה לטובה אם יהיו יותר נשים בפוליטיקה? יהיו יותר דעות מהצד שלנו. של הנשים. אם יהיו יותר נשים בכנסת, יהיה מי שיקשיב לנו ומי שיעזור לנו. מבחינה חברתית, מבחינה כלכלית, יכולים לשנות הרבה דברים. נשים עם עדינות, גברים לא רואים בעיניים. יכול להיות שיהיה פחות מלחמות. שווה בשווה, במשכורות, בעבודות, בכל. הם חושבים יותר על האוכלוסייה, לא כמו גבר. אני לא חושבת, אני חושבת מספיק יש דעות, ומביאים את הדעות שלהם, מספיק יש חופש ודמוקרטיה, ולא צריך מעבר לזה. שאנחנו נקבל את השוויון שלנו, אנחנו מרגישות ממש במיעוט. את יודעת מה? אני הייתי אומר ככה, אם כל ראשי המדינות היו נשים, היה שלום בכל העולם.